בעזרת השם, היום נלמד את עוד ב', סיימנו את עוד א', מה שחשבתי בדיוק בזמן. היום נתקדם לעוד ב' של ההקדמה, עוד קצרה, בעזרת השם נוכל ללמוד את התקווה היום. בסדר, בעוד א', מתוך עיון בעצם, בבסיס של ה... הלימוד היה עיון בסעיף א' של השולחן ערוך, בהגעת הרמה של סעיף א', ביתר דיוק בציטוט של אדמו"ר הזקן את הרמה בסעיף א' של השולחן ערוך ובשינויים הקלים שהוא עושה. שנקודת הביור שיצא מזה, בדיוק הלשונות, שקודם כל ביארנו שיש עבודת השם בדרך של מעלות הצדיקים הולכים לפני האלוקים, שאליהם כותב הרמה את השולחן ערוך שלו, ומה ההגדרה של אותם אנשים שהולכים לפני השם, זה שמיד שמתבוננים, אפילו ספק, הוא יקרא לזה התבוננות, מיד שנותנים דעתם, שהנה השם ניצב עליו, ומלוא כל הארץ כבודו, ברגע שיהודי, דוגמה שם בשולחן ערוך, זה שניאור בבוקר, הוא חושב על זה שהנה השם ניצב עליו, אז מיד באה לו העירה, הוא מוצא את עצמו מונע מהדבר הזה, הוא רגיש לנוכחות השם, ואותה נוכחות מניעה אותו, מזיזה אותו, מילא כל עבודת השם שלו, כל המשך השולחן ערוך שהוא לומד, הכל מונע מאותו מקום. ככה כותב הרמה, אדמו"ר הזקן, כמו שלמדנו, הוא מוסיף על זה, אחרי שהוא מצטט את הלשון של הרמה, והוא מוסיף שאם לא יבוא לו העירה, שזה נכון כנראה לגבי צדיקים או סוג מסוים של יהודים, אבל רוב היהודים הם לא במעלת הצדיקים. ואם לא יבוא לו העירה מיד שהוא מתבונן, אז הוא צריך שתי עצות, עצה יעוצה כפולה ומכופלת, שזה שיעמיק וישוב, יעמיק מחשבתו וישוב. והסברנו בעריכות שזה עבודה של התבוננות, שצריך להקדים לה, למרות שגם דייקנו למה הוא מקדים קודם את ההתבוננות, לא נחזור על הכל, פעם למדנו את זה בעריכות. נקודת העניין שהרב מסביר פה, שתי הביטויים על יעמיק וישוב, מרמזים לשתי העבודות של תשובה, תשובת התאה ותשובה הילאה, כשהעיקר באמת זה תשובה הילאה, ואף על פי כן צריך להקדים לזה תשובת התאה, בשתי מילים תשובת התאה זה עזיבת החטא, הוא קבוע בגיעות התשובה בתניה, ותשובה הילאה זה עבודת ההתבוננות, ובעצם מה שהרב רצה בפשטות, וכל המהלך הזה שעכשיו סיכמנו בשתי מילים, מה שהרב בעיקר רצה להתמקד בו, זה הנקודה הזאת שיוצא מכל האמור, שעבודת ההתבוננות, שכל הספר הזה, סוד השם ליראיו, במידה רבה כל הספרים בחסידות, בעצם באים לבאר ולהעמיק ולהשאיר את המושג הזה התבוננות, בחב"ד בפרט, אז שכל המושג הזה התבוננות, הוא בעצם מילה נרדפת למושג תשובה הילאה, תשוב הילאה, בינה שבשם, הילאה שבשם, שזה דבקות הדעת בהשם, לדבק דעתו מחדש בקדוש ברוך הוא, זה המושג תשובה הילאה, תשובה עם הפנים כלפי השם, להשיב את הנתון בקדוש ברוך הוא, זה מה שביארנו בעריכות, נקרא דרישת השם, כמו בית המדרש, שוב כך הוא נקרא בית המדרש, שם דורשים את השם, והוא תשובה הילאה הדבר הזה, ומילא זה שווה לכל נפש, שייך לכל אדם, כמו שאנחנו נראה עוד קצת בהמשך של האות הזאת. בכל מקום, יצא לנו איזושהי חלוקה, שיש דבר כזה, תשובת התאה, שצריכה להקדים לזה, שזה עזיבת החטא, שאם תשובה הילאה זה לעורר מחדש את הדבקות, עד כדי, במידה מסוימת, לשקם במישהו מהצדיקים האורחים לפני השם, היינו שנוכחות השם הוא רגיש אליה, והיא תופסת אותו, והיא כן סוחפת אותו, בטבעיות, שמיד שחושב על השם זה מזיז לו ומזיז אותו, אז באמת לכאורה הוא פטור מעבודת ההתבוננות, הוא לא צריך להעמיק דעתו בזה, כי מיד רק חושב על זה, כמו שכאילו השכל מסתבר שככה יהיה, כאילו אם השם ניצב עליו, הקדוש ברוך הוא ברא את הכל והוא כזה חשוב, אז אם השם נמצא פה, אז לכאורה זה אמור להזיז לי. רואים בחוש שאנשים כערכנו, זה לא, אנחנו, אין לנו את הרגישות הזאת, אנחנו לא אותם צדיקים הולכים לפני השם. ולכן אנחנו נדרשים לעבודת את ההתבוננות, אבל כאילו, האלוקים עשה את האדם ישר. ואדם שהוא, כן, יש לו את הרגישות הזאת,
אז לכאורה הוא היה פטור מעבודת ההתבוננות. הרב כבר ציין את זה בהערות, ונראה את זה גם בהמשך, שלא, שאטרבה, התשובה היא לה, היא שווה לכל נפש, שייך לכל אדם וחולט, גם לאותם צדיקים, תמיד שייך להעצים ולהעמיק את ההתבוננות. אבל מכל מקום, יש עבודה כזאת שנקראת תשובה היא לה, שהיא בעצם במידה מסוימת באה לשקם את התודעה הנפולה של מי שחטא, מי שריחק דעתו, מי שימאם את הרגישות שלו לנוכחות השם. התשובה היא לה, סליחה, היא באה לחדש את הקשר, את הרגישות ואת היוקר של נוכחות השם, שזה כן יזיז אותי. מילא צריך להקדים לזה תשובת התאה. שאדם שהוא כל עוד הוא אוחז בחטא, שהוא נתון בישות שלו, בעניינים שלו, מאוד מאוד חזק, אז זה מונע, זה כמסך המבדיל, שמונע ממנו להיסחף, כמו דרך משל גשמיות, שאני, כמו שאני נועץ ציפורניים בקרקע, אם אני מאוד מאוד מסור לעצמי, מתעסק עם עצמי מאוד מאוד חזק, אז כמה שאני לא יעצים את נוכחות השם, זה לא יתפוס אותי, זה לא ייקח אותי, כי אני תפוס. אז בשביל שבאמת ההתבוננות תוכל לשאת פרי, שאדם יסחף בהתבוננות שלו, ושהנתינת דעת על השם באמת תוכל לקחת את כל האישיות שלי, אז באמת חייבים להקדים לזה איזושהי תשובה אלה, איזושהי תשובת התאה, סליחה, שזה עזיבת החטא בלבד. כמו שזה מבואר בכל הספרים, אדמו"ר הזקן עוד כותב מעט מזהיר בתעניות, הכוונה היא שבאדם צריך להכיר את מקומו, בסופו של דבר, אותה אחיזה של האדם בישות שלו, אחיזה מוגזמת, עיסוק לא פרופורציונלי, עד כדי כפייתי של האדם עם עצמו, מה שמונע ממנו, אתה יכול להיסחף אחרי השם, אז בסופו של דבר זה יושב על תפיסת אישיות מעוותת, שאדם תופס את עצמו כדבר מאוד יקר, מאוד, מאוד מעניין, כל מה שעובר עליי, ראוי להרבה תשומת לב, ומכיוון שאני ככה תופס את עצמי, אז לכן באמת דעתי והתשומת לב שלי, באופן טבעי מוקדש לעצמי מאוד, כל החוויות שלי והתחושות שלי מאוד יקרות בעיני, בגלל שאני תופס את עצמי כדבר מאוד מאוד יקר וחשוב, לכן, כפי שמוזמר בחסידות, עיקר העניין של תשובה היא לה, זה לקבל פרופורציות על עצמך, במילים מאוד מאוד פשוטות, שמאדם יכיר את מקומו, בשון חזר, שחייב אדם להכיר את מקומו, שפלות, הכנעה, כל מיני ביטויים מעין אלה, וגם כל עבודת התעניות והסיגופים שהייתה מקובל בדורות קודמים, בסוף הכל סובב סביב החשיפה או ההכרה המחודשת של האדם בערכו. אדם יכיר את מקומו. הרבה פעמים אמרנו שהדוגמה הכי פשוטה לתשובת התאה, זה פשוט שבאדם יחווה את עצמו בדומה לאיך שהזולת חווה אותו. או בדומה לאיך שהוא חווה את הזולת, כמו שאדמו"ר הזקן כותב את הדבר הזה בפורש בפרק ל"ב בתניא. ששפלות זה הכלי או המדד העיקרי של אהבת ישראל, שבאדם הוא מרגיש את עצמו כמוך, ואל תלך כמוך, שאני תופס את עצמי באותן פרופורציות שאני תופס את הזולה. אני ממסמס או מכניע את ההיעדר פרופורציה, שיש לי בדרך כלל לגבי עצמי, שאני חושב שאני משהו מיוחד ויוצא דופן, וכשאני ממסמס את זה, אז לא הכוונה שאני שונא את עצמי, כמו שאני לא שונא את הזולת, גם את הזולת אני אוהב, אבל לא פעם, הכל בפרופורציה, זה נקרא שפלות. אז ההכנעת הישות המוגזמת, הראשונית של האדם, זה תשובת התאה. זה מה שמאפשר ממילא לצאת מעצמי, להיסחף ולהשיח דעת מעצמי, בדיוק כמו ש... יכול להיות שאני שומע את הבעיות של הזולת, וגם אכפת לי, ואני לא שמח שכואב לו, אף על פי כן, אני יכול לישון בלילה, אני יכול להמשיך הלאה בחיים, אני יכול להשיח מזה דעת. העניינים שלי מאוד קשה לי להשיח דעת, מאוד קשה לי להיסחף החוצה מעצמי, בגלל החוסר פרופורציה של חוויית הישות. ואלה, לקבל פרופורציות על עצמך, זה נקרא תשובת התאה, וזה הרקע למה שמאפשר באמת את ההתבוננות, יעמיק דעתו, להתאפס על השם ולהיסחף בנתינת דעת להשם. טוב, זה בשתי מילים סיכום של מה שאמרנו באות הקודמת. למה חזרת בפרט על העניין של תשובת התאה עוד פעם? כי זה נוגע למה שהוא הולך להסביר עכשיו. מי שזוכר, אז בהערה באות הקודמת, אני לא זוכר עכשיו בדיוק באיזה הערה זה, נראה לי זה י' או י' א', אחד מהם, אז הוא רמז, או הוא כבר ציין, שבאות הבאה, באות ב', מה שאנחנו מתחילים עוד היום, אז שם הוא גם ידבר על מרירות, שבאות
ועוד א' בהערה, כמו שציינו עכשיו, הוא דיבר על מרירות כחלק מתשובת התאה. מה שאדם צריך להכניע את הישות שלו, כמו שדיברנו עכשיו בקצרה. ושם בהערה הרב כבר ציין שבאות הבאה גם ידברו על מרירות, אבל שם המדובר זה לא בעבודה מקומית של הכנעה, שזה רק הכנה לעבודת ההתבוננות, אלא פה מה שנתחיל ללמוד היום, מדובר על מה שנקרא תמצית מראה שחורה, או הכנעה עצמית, שפלות בעצם. אחד הדמויות, אולי הדמות של השפלות בחסידות, האב טיפוס, אפשר להגיד שזה רב זושה, אבל אחד הדמויות ודאי, המרכזיות ביותר של שפלות בחסידות, זה רב נחמן מנדל מקוצק. סליחה, רב נחמן מנדל מקוצק, רב נחמן מנדל, בעל פרי הארץ, מאורדוק, מנחם מנדל מאורדוק, מויטפסק, בעצם הוא המנחם מנדל המקורי, כל המנחם מנדלים נקראים על שמו, היה תלמיד של המאגיד, עוד היה אצל הבעל שם תבוצד, ותקופה מסוימת, האדמור הזקן אפילו קיבל אותו כרבי, יש מקום מפורסם שהרבי מונה אותו בתוך רבותינו נשיאינו, בתוך אדמורי חב"ד, גדולי גדולי הצדיקים, אז כידוע, שהוא את המכתבים שלו, שמודפסים בסוף הספר של פרי הארץ, את המכתבים שלו הוא קבור פה בטבריה, צדיק העיקרי של ארץ ישראל, את המכתבים שלו היה חותם השפל באמת. ככה היה ביטוי שהיה חותם, יש ביטוי כזה, השפל באמת, שפל בעצם. יש מידת השפלות כמידה שאני פועל אותה, שאני שובר את הישות. יש אחד שזה מידה עצמית עצמית. או שיש מקום בנפש, כמו כל דבר שאומרים שיש איזה אחד כזה, שזה צדיק כזה, כמובן שיש אחד שבאמת אצלו זה היה, זה התגשם בצורה בחזית של האישיות, אבל אצל כל אחד מאיתנו, כל הדברים האלה קיימים, איזשהו מימד בנפש, בדקות, או בדקות שהוא בדקות, זה קיים אצל כולנו. וזה מה שאני אתחיל לדבר באות הזאת. שמה שדיברנו קודם על שפלות, או הכרת מקומו, עיסוק בהכנעה, כהקדמה לביטול, שהשפלות היא הכלי לביטול, אז זה יחסית הכל היה מאוד שטחי. וככה גם הציור בהרבה מקומות, כמו שחזל אומרים שאין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. בן אדם צריך לייצר, אפילו הייתי אומר בצורה קצת מלאכותית, כמו שהדבר הזה כן מעריך בליקוטי תורה, שהדבר הזה כן מעריך לבאר את ההבדל בין, מעיין בפסוק שכתוב, לב נשבר ונדכה אלוקים לא תבזה, שאני לא יודע, הרב מביא את הפסוק הזה פה. אז אדמור הזקן שואל שם שאלה, הוא אומר למה דוד המלך צריך לבקש לב נשבר ונדכה אלוקים לא תבזה. הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא שוכן עד דקה, שאשת חן תתמוך כבוד, שפל רוח יתמוך כבוד, שהשפל רוח הוא האשת חן האמיתי, זה דבר שמוצא חן בעיני השם. הקדוש ברוך הוא שוכן אצל הדקה, אצל העני והשפל רוח. אז אם זה ככה, שמידת השפלות היא מוצאת חן בעיני השם, למה צריך להתפלל, דוד המלך, שהשם לא יבזה את זה? לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. מה אהבה אמינה, מה הסברה, שהשם יבזה את זה? אבל כתוב שהשם, השם, זה מוצא חן בעיני, למה שהוא יבזה את זה? נקודת העניין שאדמור זה כן מסביר שם, זה שדוד המלך אמר, לב נשבר ונדקה, אלוקים לא תבזה. הוא מסביר שיש הבדל בין נדקה לדקה. מה שהקדוש ברוך הוא שוכן עד דקה, זה הדרך, מה שאדמור הזקן כותב בתניה, שיש הבדל בין עובד השם לעבד השם. כותב שהבינוני נקרא עובד השם. והצדיק, משה רבינו, נקרא עבד השם, בשם העצם, שהוא כזה. שיש הבדל בין אחד שהוא בצורה מאולצת נקרא לזה. הוא מכניס את עצמו, הוא משפיל את עצמו, שבאמת, כמו שדיברנו קודם, באדם הנטייה שלו, התפיסה, הטבעית שלו את עצמו היא באמת מאוד לא פרופורציונלית. הוא בכלל לא שפל, אנחנו מלאים גאווה, כל אחד מאיתנו מרגיש את עצמו משהו מאוד מיוחד, משהו גדול, באופן באמת לא שפוי אפילו, לא סביר. כן, כשכל אחד חושב, יושבים בחדר כמה וכמה אנשים, וכל אחד רק מתבונן בחוויה האינרנטית שלו, שכל אחד מאיתנו חווה את עצמו כמרכז ההוויה, שהוא מימיני והוא משמאלי, רק טיפה חושבים שכל מי שיושב פה מרגיש ככה, כל אחד יש פה את השכנוע הפנימי העמוק הזה שהוא מרכז ההוויה, זה,
זה מגחיך את כל את כל החוויה הכי בסיסית של הבן אדם. אבל בסופו של דבר, זו החוויה הבסיסית שלנו. אנחנו לא שפלים. יכול להיות שאם אני מתבונן בדבר הזה, אז זה משפיל אותי. כי מתוך התבוננות, אז אני מקבל פרופורציות, כמו שדיברנו עד עכשיו, שזה בעצם תשובת התאה. תשובת התאה זה איזשהו תהליך של חשבון, חשבון נפש שאדם עושה, בשביל למסמס קצת, להכניע את הישות שלו. אבל הישות שלו באמת מצד עצמה היא לא כנועה, הוא רק מכניע אותה. אחד מורזקן מסביר שזה הכוונה לב נשבר ונדקה. שבמקרה הטוב, במקרה הלא טוב, אז אנחנו זורמים עם הישות שלו. במקרה הטוב, אז אני באמת, אני שובר את הישות, אני עושה את החשבון הזה. כשאני עושה את החשבון הזה, ישות נדקת. אבל גם אז, כל השפלות שלנו היא דבר מאוס. למה היא דבר מאוס? כי זה מאוסה. זה מלאכותי, זה לא באמת שאני לא שפל, באמת אני גאה, אלא מה, אני משפיל את עצמי. אבל בסוף התוצר הסופי של הדבר הזה, זה משהו מעושה ומאוס, משהו מלאכותי ולא אמיתי, זה לא טבעי לי. וממילא, הקדוש ברוך הוא, שהוא ודאי רואה את המלאכותיות הזאת, אז הוא גם רואה את המאיסות של הדבר המעושה הזה. ואכן דוד אומר, צריך להתפלל שגם שפלות כזאת, שהיא לא עצמית, שהיא לא שפל באמת, כמו שאביטבסקר היה חותם, שהוא השפל באמת, שעשו זה, זו האמת שלו. זה לא איזה חשבון שהוא עושה. לכן גם הוא יכול להלביש את זה בהוד והדר, כמו שהוא היה נוהג, במלכות. יכול לבוש בגדי משי ולבן, ולנסוע על כרכרה של זהב. סופר שפעם צדיקי הדור רצו להעביר איזושהי גזרה, כזאת העניות וכו' וכו', ושום דבר לא עזר, ובסוף החליטו, התקבצו כל צדיקי הדור, והחליטו שבשביל לתקן את הגזרה הזאת, יקנו דרגש שרפרף מזהב, שהוויטפסקי יוכל לעלות עליו למרכבה. זה מה שיתקן. טוב, אז זה כאילו, באמת היום מספרים סיפורים כאלה, שיהיה איזה צדיק שקוראים לו דרגש זהב, שיעלה לכרכרה, אז בן אדם נורמלי שומע את זה, אז הוא לא כל כך מכעיס אותה, כאילו. כל כך לא מסוגל למצוא בנפש שלו מקום, שדבר כזה יכול לבוא משפלות. באמת זה כל כך רחוק לנו, הנהגה, כאילו, אנחנו כל כך לא שפלים, שקשה להאמין שיכול להיות יהודי כזה. באמת אצל הויטבסקר זה, פעם השפלות שלו היא לא איזה חשבון, היא לא דבר מעושה, היא לא דבר נוסף על האישיות שלו, שהוא פועל בעצמו. זה עצמו. השפל באמת. קודם כל כך אדמור זה כן מסביר שם, בליקודי תורת ההבדל בין נדקה, שעל זה דוד מתפלל, שהשם לא ימאס גם את השפלות המלאכותית שלנו, בתשובת התאה שלנו. הלב נשבר ונדק. מה שכתוב, שהשם שוכן עד דקה, זה באמת אינה ואמינה שהשם ימאס את זה. זה כמו עבד השם, אחד שהוא באמת כזה, שהוא שפל באמת. זה אינה ואמינה למאוס, לא צריך להתפלל לזה. אבל הלב נשבר ונדק שלנו, זה צריך להתפלל. בכל מקום עכשיו, אנחנו נראה משהו דומה לזה. שמה שדיברנו עד עכשיו על תשובת התאה, גם דיברנו על שפלות. אבל זה פעולה שאני פועל בעצמי, כחלק לכן באמת אם עומדים מהצד, כל מה שלמדנו עד עכשיו, אפשר לראות שיש בזה איזשהו חוסר חן. שמאדם רוצה שיהיה לו ביטול, רוצה שעבודת השם שלו תהיה מוארת, שהנוכחות של השם תתפוס אותו, אז הוא כחלק מתהליך ההתפתחות הרוחנית שלו, הוא גם צריך לעשות חשבון נפש ולבטש את עצמו. יש פה זה משהו חסר חן. זה חיוני, זה באמת אמיתי, באמת צריך את זה. בסופו של דבר, באדם שלא, שמסור לישות שלו ולא, אין לו ביקורת עצמית, הוא לא נתון בביקורת עצמית וכולי, אז באמת אין לי מלדבר. ואף על פי כן, יש בזה משהו שהוא שטחי, שהוא מלאכותי כמו שמה. אבל מה שנדבר עכשיו, על תמצית מראה שחורה, אז נראה שזה משהו הרבה יותר עמוק. אז נקרא עכשיו בפנים, באות ב'. אנחנו בעמוד ה', בהקדמה. הרב אומר ככה, והנה, אין מוסרין סתרי תורה, אלא למי שליבו דואג בקרבו. אז המאמר חז"ל הזה היה מאוד מפורסם, זה מופיע בחגיגה. כתוב, כאילו, זה יסוד היסודות, כתוב שם הרבה דברים על איך מעבירים סתרי תורה, יש כל מיני גדרים איך מעבירים סתרי תורה, דורשים מעשה מרכבה בשניים או ביחיד, ורק למי שמילא כרסו שס ופוסקי בגיל מסוים ונשוי וכו', אבל במידה מסוימת ההוראה הזאת היא הכי מעמיקה, הכי יסודית,
וגם הכי מתייחסת לה, כאילו הכי, הכי מובנת, כמשהו טכני, הכי מובנת כתיאור נפשי של מי הוא אותו אדם, הרי כל ה... נגיד להיות בן 40. כל אחד מבין שזה משהו טכני, ושהוא לאו דווקא, כאילו סטטיסטית. סטטיסטית זה צריך להיות ככה, אריזל נפטר לפני גיל 40, הרבה צדיקים נפטרו לפני גיל 40. מסרו להם רזי תורה. יש תנאים שקבעו בשביל לעצב איזה סבירות. במידה רבה, כל התנאים הטכניים שמדברים עליהם, בסופו של דבר הם כולם משרתים את המשפט הזה. מה שאני אומר עכשיו זה קצת יומרני, אני לא יודע שזה ככה כתוב, אז פשוט אצלי שזה ככה. אבל שהדבר הזה הוא המריח התיכון. וככה גם מובא בחסידות בהרבה מאוד מקומות. שאין מוסרים רזית, בסופו של דבר, כמו שבדם צריך להיות נשוי, צריך להיות יודע מה, כמו שכתוב שאין מעלים חזן, או פרנס על הציבור, שהוא לא מטופל בילדים, שאין לו קצת בעיות פרנסה, בסוף צריך להיות מישהו עם לב בשר. מישהו שליבו דואג בקרבו, כמו שאנחנו נראה עכשיו. זה בעצם הביטוי שהכי מתאר פנימית את ההלך רוח, את המעמד הנפשי הנדרש, בכדי להיות כלי לקבל רזי תורה. וזה לא רק, זה גם עצה, פשוט שזה עצה למלמד, שאסור ללמד תורה, רזי תורה, אסור למסור רזי תורה למי שהוא לא כזה. אבל זה לא רק איסור, זה פשוט זה לא ילך. מי שאין ליבו, הליבו דרג בקרבו, זה הכלי שמאפשר, זה החקיקה בנפש, כאילו השקע, הכלי קיבול בנפש, שמאפשר לקלוט רזי תורה. תכונה זו של ליבו דרג בקרבו היא התנאי היסודי, שבלעדיו לא תיקון עבודת ההתבוננות. תשובה היא לה, כלל. והיא השלמות האמיתית של אין כלי שלם כלב נשבר. זה יותר ממה שדיברנו עד עכשיו, כמו שאמרנו עכשיו. עד עכשיו דיברנו גם שצריך להקדים תשובת התאה על תשובה אילה. אבל פה הוא מדבר יותר מתשובת התאה. נגיד זה אחרת. אולי קצת נחדד מה שאמרנו קודם. לפני רגע אמרתי שמה שדיברנו לפני רגע, יש בזה איזה חוסר חן. זה לא באמת שבתשובת התאה יש חוסר חן. אם אני לא מצייר שהעבודה היזומה והמלאכותית של לב נשבר ונדקה, כלומר שאדם כאילו מכניע את ישותו, אם אני לא מצייר שהעיסוק בזה הוא בסופו של דבר נגזרת של איזה דאגה קיומית בלב, מה אנחנו רוצים להסביר פה? מה זה ליבו דואג בקרבו? שליבו דואג בקרבו, הכוונה שבן אדם חי באופן קיומי מתוך דאגה. בעצם כל המציאות שלנו, תמצית הקיום של האדם, זה הדאגה בלביש הזאת. שהפשט הפשוט שהמילה נפש, אנחנו אוהבים להסביר תמיד בחסידות, שהמילה נפש, המשמעות המילולית של נפש, זה תשוקה או רצון. זה בעברית, כמו בתורה, אם יש את נפשכם, פיגרו לי באפרון בן סוחר. במילה נפש, אם יש את נפשכם, גם יש ברצונכם. במילה נפש, התרגום המילולי שלה, הפירוש המילולי של המילה נפש זה רצון. כי בן אדם, בצורה הכי אלמנטרית, הנברא, כל נברא בעצם, שהשם בורא, יש מאין, אז ביסוד הקיום שלי אני לא קיים. השם בורא, השם מקיים אותי, אין לי קיום אצל עצמי. גם בגשמיות, גם ברוחניות. לתת מודעות בתוך מציאות כזאת, זה כמו לתת מודעות להיעדר. כאילו לקחת היעדר, לקחת אינו, לעשות אותו ישנו, ולהפיח בו רוח חיים, ולברוא עולם יש מאין, ולקחת איזה אינו, דבר שבאמת הוא אינו, ולעשות אותו ישנו. בן אדם זה לקחת את העינו הזה שעשית ממנו ישנו ולתת לו גם להיות מודע לזה. להפיח בו מודעות, מודעות למה? מודעות לזה שהוא אינו שישנו. אז בצורה הכי, אפילו ביולוגית, תמצית הקיום שלנו זה חוויה של חוסר, שאנחנו חתיכת חוסר. זה תמצית הקיום של האדם. כל ה...
כל החוויות האחרות הן במידה מסוימת מעפילות ומסתירות ומטשטשות, מסיחות דעת מהדבר הזה. בתשתית הקיום אנחנו חוסר. זה נקרא תמצית מראה שחורה. כמה שבאדם חשוף לזה, שהוא מכיר את האמת הפשוטה של הקיום שלו, אז מילא כל החיים שלו מלווים, אפשר להגיד גם שוודאי שהדבר הזה הוא המאפיין היהודי הכי מובהק. הוא באנגלית ביטוי an existential anxiety, חרדה קיומית, שזה מלווה את כל האישיות של הבן אדם, את כל היומיום של הבן אדם. אמנם זה ברקע, כמו שנסביר עוד מעט. חטאתי נגדי תמיד, זה מנגד, זה לא שאני מתעסק עם זה כל הזמן. אבל אדרבה, זה שאני לא מתעסק עם זה, זה בגלל שזה כל כך פשיטה אצלי. ככה זה צריך להיות. שזה דבר כל כך עצמי, שהוא כל כך פשיטה, שזה לא בחזית של העיסוק. הביטוי המפורסם של בעל חובת הלבבות, שהחסיד או הפרוש הוא קורא לו, דאגתו בליבו וצהלתו על פניו. אחד ממוסבר בחסידות שהמראה שחורה הזאת, החרדה הקיומית, היא תקועה עמוק בלב, בתמצית מראה שחורה. היא לא צריכה להתפשט בכלל, לא צריכה ניכרת בכלל. כמו שכתוב גם על קודש ברוך הוא, במסתרים תבכה נפשי. גם הקודש ברוך הוא כביכול, יש לו איזה תמצית מראה שחורה, ושם הוא בוכה. יש גימטריה מאוד מפורסמת, מסתום איזה מובא פה בהמשך, שבחייה כתוב בזוהר, מובא בתניה, יותר מפעם אחת, אחד הציטוטים הבודדים שמובאים יותר מפעם אחת, שאדמו"ר הזקן בשם הזוהר רוצה לתאר את המצב הנפשי המאוזן של יהודי, אז הוא מצטט מה שהזוהר כותב, שצריך להיות מצב שבחייה תקיעה בליבה היא מסתרדה, שבכי תקוע בלב מצד אחד, וחדווה תקיעה בליבה מסתרדה, וחדווה מצד שני. מישהו מסביר את זה שם, שהבכי, הבכייה היא מצד הגוף, מצד המציאות, כי המציאות היש, האמיתי, מה שהשם ברא, מה שבאמת קיים פה זה הבכייה, יותר מהחדווה. החדווה זה הביטול להשם. הבכייה היא יותר עצמית מהחדווה, יש גימטריה מפורסמת ידועה שהבכייה חדווה שווה חיה יחידה, שזה החיה והיחידה שבנפש, כשהגימטריות הן בהתאמה כידוע. שבחייה שווה יחידה, וחדווה שווה חיה. היחידה שבנפש, זה עצם הנפש, יותר עמוק מהחדווה, יותר עמוק מהשמחה, אבל פי שהחדווה, החיה, כמו שזה בחיה יחידה, החדווה יותר בהתפשטות, היחידה שבנפש זה החלק המתפשט שלנו. זה צהלתו על פניו. באמת החסיד, צהלתו על פניו, הוא שמח כל היום, כל יום פורים, מי שנכנס אדר, עכשיו אנחנו נקראת, שבת ראש חודש אדר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, צריך להרבות בשמחה, השמחה צריך להרבות אותה, אבל השמחה הזאת היא יושבת על תמצית מראה שחורה, בעומק עומק ההכרה יש בחייה בגימת יחידה, אז היחידה היא קטנה, אבל היא עצמית, יותר עצמית, למה? כמו שהסברנו, בעצם הבחייה זה חוויית עצם הקיום, שעצם הקיום זה מה שאני חתיכת השתוקקות, זה מה שהשם ברא, נגיד שהשם ברא, שלקח עין ועשה ממנו יש, ונתן לו גם להרגיש את זה, זה בעצם לקיים חתיכה של השתוקקות. זה נפש, זה הפשט נפש, אם יש את נפשכם. אז כל אחד מאיתנו, ביסוד הקיום שלו זה משהו. על זה כתוב שאין מוסרים רזי תורה, אל מי שליבו דואג בקרבו, שמי שהמקום הזה לא חשוף אצלו, שהוא לא מרגיש את זה בקרבו פנימה, הכל יהודי זה ככה. כל בריאה שברא השם זה כך. כל בריאה היא כזאת. ולהיות יהודי, הפשט שזה חשוף במידה מסוים. אבל מי שזה לא חשוף מספיק, כשהוא מכיר בזה, אז הוא בכלל, הוא לא כלי לכלום. גם מה שאמרנו קודם, שצריך תשובת התאה לפני תשובה הילאה, אז למה אמרנו שזה חסר חן, כי זה מלאכותי? באמת, אם בסוף כל העבודת השם שלי, מנותק מהדקה האמיתי, מהחרדה הקיומית שבנפש, מהתשובת התאה, השפלות החיצונית, המלאכותית, היא לא ביטוי של איזה תסכול פנימי קיומי, אז היא באמת שרת חן. אם זה באמת סתם איזה אחד ש... כמו שיש ריבוי סיפורים בחסידות, שלובש סק בשביל לזכות במדרגות, אז זה... לא רק שזה חסר חן, זה גם באמת שקר. זה לא סתם מלאכותי, זה לא על זה דוד המלך התפלל, על זה באמת השם מואס בזה.
זה כתוב שהקדוש ברוך הוא הפוך, אני לא רוצה, הוא קצתי בתעניות שלכם. זה באמת מהשפה ולחוץ. מה שדוד המלך מתפלל, זה שהוא מקשר, הוא מקשר בין הנתקע לדקה. שבאמת מה שיהודי עוסק בחיצוניות, בגלל שבאמת הוא מונח גם בנפש הבמית, בישות שלו ובחיצוניות, אבל בסוף זה באמת בא מלב נשבר ונתקע אמיתי. ממשהו דקה עד הסוף. מתמצית המראה שחורה שלו, מהיחידה שבנפש שלו. בגימטריה בחייה, שליבו דואג בקרבו באופן קיומי, וזה מחלחל לחזית התודעה. אבל התמצית מראה שחורה הזאת, שהיא חייבת להיות באמת ברקע של כל עיסוק בשפלות האדם ורוממות כן, היא התנאי הבסיסי ביותר, שאם זה לא ככה, עוד פעם, במידה מסוימת אנחנו אומרים, שאם זה לא ככה, אתה בכלל לא יהודי, זה נשתעיד. בסדר, ואף על פי כן, אם באמת אני... למידה רבה, כל התרבות היום, לא רק היום, וכל הדורות, כל הנפש הבהמית, כל היצר הרע. זה הכל בסוף תרבות וחיים של צריכה אינסופית של היסח הדעת במקום הזה. כל הקליפה כולה, על שום כך היא נקראת קליפה. כל הקליפה על מה היא מסתירה? היא רק מסתירה על התמצית מראה שחורה הזאת. על האמת של האדם, על ההכרה הקיומית האמיתית, שאני חתיכת השתוקקות, שהשם עשה מעין יש, ונתן לי להרגיש את זה. זה הקיום שלי. המודעות לחתיכת עין שנהיה יש, זה הקיום שלי. ההכרה הזאת היא כל הקיום כולו, זה כל התורה כולה הדבר הזה. ממילא כל היצרה וכל הקליפה וכו', זה הכל רק מסתיר, זה קליפה על הדבר הזה. אבל בסופו של דבר, אם בן אדם, גם אפילו יהודי, רחמנא ליצלן, שהוא כל כך שקוע ומגויס לטשטש את המקום, אבל כמובן שהמקום הזה יכול להיות לו, אפילו מדברים על זה עכשיו קצת, אז זה מקום מאוד אינטנסיבי, מאוד לא נעים, לא פשוט לדבר כך. באמת, לא סתם לא פשוט, באמת רוב התרבות היום, זה ניסיון להמם ולהתכחש למקום הזה. תיאוריות ומחשבות, זה... וכו' וכו', הן ברמת הפרט, הן ברמת הציבור, יש הרבה מה לדבר על זה. בסופו של דבר, יכול להיות בהחלט מצב, שבן אדם כל כך מהמם את זה, שזה בכלל לא במודעות שלו. אדרבה, הוא מגויס כולו הפוך, להעמיד את דעתו הכוזבת, שהוא כן משהו, שהוא שווה משהו. הוא לא מונע מהחוסר. הדלק הכי בסיסי שלו, זה לא החוסר הקיומי שלו, אלא איזה דמיון של שלמות עצמו. ברגע שזה הוקטור הקיומי של החיים, למרות שזה שקר הדבר הזה, אין דבר כזה. זה שטחי, אבל אם אני מונח בשטחיות הזאת, מספיק חזק, אז זה כתוב שאין מוסרים לזה תורה, שהוא לא, אין, לא כלי קיבול לחסידות, אי אפשר לדבר איתו פנימיות בכלל. זה משהו מאוד, מאוד עצוב, מאוד עגום מצב כזה. אפשר להגיד שבדור שלנו, ברוך השם, כולם שבורים ורצוצים, אין אנשים כאלה. אפילו בדור שלנו, יש כמה שמצליחים, אבל באמת רואים שזה דור של סתרי תורה. ואחד הביטויים הראשונים של זה, שזה דור של סתרי תורה, זה שברוך השם, כולם שבורים ורצוצים, אף אחד לא מרוצה ושמח. כמובן שהרבה פעמים גם השבור ורצוץ הוא קליפה. מתי העצבות היא קליפה בעצמה? כשהיא באה, כשקיומית, האדם עדיין במגמה של לעשות מעצמו משהו, זאת אומרת, זה יש, לספק את הישות שלו. אז ממילא, כל היחשפות לזה שהוא לא כזה שלם, זה מתסכל אותו. וזה העצבות הרעה. אבל באמת זה שהיום בדור הזה אנשים חווים ככה הרבה, זה לא השם מתעלל באף אחד חסר שם, זה הפוך, זה כל דודי דופק. רק שצריך להתפקח ולהפסיק לחפש כל הזמן להיות מושך באורלתו, לחפות על כל הסדקים האלה, צריך להתעצם איתם, הפוך, ולדעת שהסדקים האלה זה החרכים שמלך המשיח מציץ מהם. הקדוש ברוך הוא מציץ מהם. שמהם יכול לחדור אור השם, זה התחלה של כלי לרזי תורה, להיות כלי לתורה החדשה של מלך המשיח. אז אמרנו עכשיו משהו מאוד כללי. בכל מקום זה מה שהוא כותב. והיא הדבר הזה, הליבו דואג בקרבו, הקיומי הזה שאנחנו מדברים עליו, היא השלמות האמיתית. שאין כלי שלם כלב נשבר. ביטוי מפורסם, שפה הוא מפנה פה לקונטס התפילה של הרב רשב, אבל באמת מה המקור בדיוק של
הביטוי הזה, זה לא ברור, מופיע הרבה חסידות, זה מופיע בכל מקום, וגם עוד לפני זה, הייתי שמייחסים את זה גם לאבן עזרא, ביטוי מפורסם. כשמרגיש בנפשו רחוקו העצום, כשאדם מרגיש בנפשו רחוקו העצום מהשם אלוקיו, היעדר הכרת ייחודו התברך האמיתי, איכשהו הכל והכל הוא, אין עוד מלבדו ממש. אז ממה נובעת הכרה הקיומית הזאת של השפלות, השפלות הקיומית הזאת שאנחנו מדברים עליה, אני בוא דואג בקרבו הקיומי הזה, זה נובע בעצם מתחושה של היעדר ביטוי. אני קורא, בדיוק כמו שדיברנו, שאני קורא את השולחן ערוך, את הסעיף הראשון, כתוב שמי שמתבונן שהנה השם ניצב עליו, אז מיד יבוא לו העירה. אני מרגיש כמה אני רחוק מהמצב הנפשי הזה שמיד יבוא העירה. כאילו ש... ש... כמה אני אישית, במצב התודעה שלי, אני כל כך נתון בעצמי, כמה אני כרוך אחרי הישות שלי, ש... ש... שזה שנוכחות השם תתפוס אותי ואני אשכח מעצמי, כמה זה רחוק אם אני מצב כזה. כמה רחוק מלחיות מתוך דבקות וזרימה טבעית, ש... שהיוקר של השם מניע אותי ומלהיב אותי, כמה אני קטנוני ועסוק בעצמי, ורחוק ממצב של דבקות אמיתית, רק ההכרה הזאת צריכה לשבור את הבנאדם כמו קיסם, לשבור אותו לגמרי, ולחשוף אצלו את ההכרה, נגיד את זה כאילו, זה יותר טכני, שבעצם זה שהשם ברא נברא, שמרגיש את עצמו כיש, כמו שאמרנו, ברא את הישות שלי, זה בעצם לברוא איזה מציאות של היעדר הרגשת הביטוי. באמת הכל אורנסוף, הכל השם, גם אני השם. אבל אני איזה חלק מהשם, שהשם ברא אותו, שלא ירגיש חלק מהשם. אז הקיום שלי, יש ביטוי ששמעתי פעם מהרב, יותר מפעם אחת שאומר שמה זה שפלות, שפלות אמיתית, מה ששפלות אמיתית זה כמו שבן אדם מרגיש שהוא כתם שחור על סמלה לבנה. איך הרב התבטא כמה פעמים. ששפלות אמיתית זה שבן אדם הוא מרגיש כמו יש סמלת קלה לבנה מושלמת, ויש איזה כתם אחד שחור. אני הכתם השחור. זה נקרא להרגיש שפלות. יש אור אינסוף, תהי רואי לה. והדבר היחיד במציאות זה לא סתם שאני ישות, אני גם מתעקש על הישות שלי, אני רוצה להיות קיים, אני רוצה להיות יש. כי אני כאילו, בעצם הקיום שלי, אני כתם שחור, ואני עדיין רוצה להיות כזה, אני לא מוותר. זה נקרא שאני כתם שחור, שאני לא מוותר על הישות שלי. אבל זה שובר אותי. אז זה מה שהוא כותב כאן, היעדר הכרת ייחודו התברך אמיתי, מה ש... עצם הקיום שלי זה קיום של היעדר בייחוד של השם. זה מה שאני. ומילא כל חוויית הקיום שלי היא חוויה של שפלות בעצם. שהקיום שלי הוא השפלות האמיתית. אז ככל שאני מתבונן יותר, לומד, כמו שדיברנו קודם, אז דבר ראשון שזה אמור לעורר בי, זה אמור להזיז אצלי את אותו חוויית קיום. לומד על ביטול, אז מיד אני מרגיש שאני לא ביטול. כל לימוד חסידות אמיתי מתחיל באיזו תחושה שמה שכתוב פה בספר זה 180 מעלות מהמציאות שלי. מה שלא יהיה כתוב. אני הפוך מהדבר הזה. בעצם הקיום שלי. וגם אם אחרי זה אני עושה כל מיני פעולות בשביל ליישר קו, זה מלאכותי. בעצם אני רחוק. והחוויית הריחוק העצמי הזאת היא האור הגנוז. הדבר הזה, זה עיקר הכלי לרזי תורה. וזה עיקר החן של האדם. זה כמו נקודת חן. מה זה נקודת חן? עוד פעם, נקודת חן זה כמו נקודה שחורה לשימה לבנה. אז חוויית השחור הזה, מה שהאדם מרגיש שהוא חסר, שהוא חוסר בעצם, זה עיקר החן שלו. וזה עיקר מה שעושה את האדם כלי לרזי תורה. כמה שזה פרדוקס. אבל זה האור הגנוז לצדיקים, החושך הזה הוא האור הגנוז. ומי שאין לו תחושה אמיתית כזאת, שהיא חודרת עד העצם שלו, אז הוא לא כלי לכלום. והכל נשאר שטחי, ולא נוגע באמת.
זה מה שהוא כותב. עכשיו הרב כותב את זה בניסוח שהוא קצת חידוש. הוא אומר, כשם שתכלית הידיעה שלא נדע, זה ביטוי מפורסם, שגם הביטוי הזה זה, הוא לגמרי ברור מאיפה זה, המקור הראשון לזה, פה הוא מפנה לבחינת עולם. אני בעצמי לא יודע בדיוק מה זה. אז גם אותם, ביטוי מפורסם, שמובא בכל הקדמונים, שתכלית הידיעה שנדע שלא נדע, תכלית הידיעה שלא נדע אחר, אז כשם שיש איזה היגיון כזה, שהתמצית הכל ותכלית הכל, זה להגיע להכרה שאני לא יודע, אז על דרך זה הרב אומר, על דרך העניין הזה, כך ראשית דרישת השם באמת, היא הכרת, היעדר הכרתו את השם בפנימיות נפשו. שמזה ליבו דואג בקרבו, וצמאה נפשו לאור השם כיתו, שבלעדיו אין חייו חיים כלל. זה שהמנוע, היסוד של כל החיפוש, כל הדרישת השם שדיברנו עליה, תהיה אמיתית, זה תלוי בעד כמה חוויית החוסר היא אמיתית. אם חוויית החוסר לא נוגע, היא לא דבר קיומי, היא לא נוגעת עד עצם הקיום שלי, אז ממילא כל החיפוש שלי הוא לא כנה, הוא לא אמיתי. ואין מוסרים על זה תורה, ואני גם לא אמצא. כמו איזה וקטור, באדם הוא פוגע, פגע בו כיוצא בו. ואני מוצא את מה שאני מחפש, מה שהנפש מחפשת, זה מה שהנפש מוצאת. אז אם המנוע, אם מה שמניע אותי מראש לא היה חוסר קיומי, אז גם אני תמיד ימצא את עצמי, נתפס לכל מיני רוויות חיצוניות. כל מיני מפורסמים של שקר, או שאני דמיין שאני מפורסם של שקר. כי אני בסוף יחפש, או שנגיד את זה בצורה פשוטה, כי כל עוד, זה מילים פשוטות, שאם אני לא משוכנע, אם החוויית החוסר, אני לא משוכנע ב-100%, כמו שיש הרבה משלים, גם הרב עכשיו לימד לא מזמן, משל מפורסם שבא השם טוב, שמאדם מתקרב לאלוקות, אז כאילו מנסים אותו בכל מיני ניסיונות, אז הוא אמר, אז זה משל, זה כמו בן אדם, אבל השם טוב אמר משל, זה כמו בן אדם שמגיע להיכל המלך. אז הוא יודע שהוא צריך לבקוש את המלך, אבל בדרך הוא מרים בו את כל האוצרות, ואת כל האומנות, ואת כל ההיכלות, מרוב האנשים, אז איפשהו בדרך הם מתפסים לאיזה משהו, כל כך, איזה אור אין סוף במקום, מה זה המשל פה? המשל זה יכלות הקדושה, גן עדן התחתון, גן עדן העליון, ועולם האצילות, והספירות, ולפני הצמצום, דברים נפלאים, זה גם דברים שהם בקדושה, זה לא קליפס, זה לא קליפות במובן התחתון, והנחות. יכול להיות אחד שמתפס לשניצלים בחדר, יכול להיות אחד שלא, שהוא מגיע חדר לפנים מחדר, בסוף משהו תופס אותו. זה שיכול להיות שיהיה משהו שבסוף אני אתפס אליו, זה נובע מראש מזה שהחוסר שהניע אותי לא היה קיומי. אם החוסר לא קיומי, אז יכול להיות לי, עוד אפשר לעבוד עליי שיש פתרון. כאילו, שאם רק יהיה לי את האור הזה, אז אני אהיה בסדר. אם אני לא מכיר עד הסוף שאני לא בסדר בעצם, שאין בסדר, אם זה לא היה קיומי לי החוסר שלי, אז ממילא, זה יכול, כי הוא, יש אבא אמינה, ומי שאצלו החוסר הוא דאגה בלב איש קיומי, אז שום דבר לא יכול לתפוס אותו. זה לא פתיר בכלל. אז זה לא משנה מה תגיד לי, הנה יש לי פתרון חדש, המצב שלי הוא לא פתיר. זה כרוני, זה שפלות כרונית. אז רק בן אדם שהמחלה שלו היא לא כרונית, יכול להתפתות לאיזו תרופה. אבל אחד שהוא משוכנע 100% שזה כרוני, אז הוא בכלל לא מסתכל ימינה ושמאלה. חבל על הזמן. פעם, לא בגלל שאני לא צריך את כל האוצרות האלה. שום דבר לא יעזור. כי המנוע המזוקק, התנועת נפש המבוררת, הדרישת השם הנקייה, היא תלויה בהכרת הקיומיות של החוסר. זה מה שהוא כותב. ככל שיש יותר הכרה שהחוסר הוא קיומי, ככה הדרישה מזדקקת. כי שום דבר, אני אף פעם לא יתקע בדרך. אני שום אבא אמינה שמשהו יכול לעזור לי. אני מקרה אבוד, בגימטריה משיח, כידוע. ומכיוון שאני מקרה אבוד, אז יבוא איזה מישהו ויגיד לי, הנה יש לי איזה אור אין סוף בשבילך.
אז טוב, זה, אני מאמין לך שיש לך אור אינסופי, יכול להיות שיש אנשים הרבה יותר מתוקנים ממני, שזה באמת יכול לעזור להם, אבל אני חבל על הזמן, טוטל לוס, וזה לא משנה. אין לי אפילו מה להסתכל על האור אינסוף שלך, כי בשביל מקרים כמוני זה לא יעזור. שום דבר לא יעזור. אז מה יכול לעזור? אז רק המלך, רק הקדוש ברוך הוא בעצמו, כמו שאדמור הזקן היה בעצמו מתבטא ככה. אני לא רוצה את הגן עדן שלך, לא רוצה את העולם הבא שלך, רוצה רק אותך. טוב, אז אפשר לחשוב שזה, איך אני מצייר את זה. אז לפי מה שאנחנו מסבירים עכשיו, זה ביטוי של אין סוף שפלות. שאני מקרה כזה אבוד, אדמור זקן אומר על עצמו, שיש כל מיני צדיקים בעולם, תמידי הבא השם טוב, שהם באמת, יש להם שיחת העופות ושיחת הדקלים, וזה בגלל שהם אנשים מתוקנים פשוט, צדיקים. אבל אני אומר אדמור זקן, אני כזה מקרה אבוד, שזה לא יעזור לי. אני לא רוצה את הגן עדן. יש צדיקים יותר גדולים ממני, שבשבילהם באמת יש גן עדן, בעולם הבא. אבל אני רק עצמות השם יכול לשאת בעיה כמון. אני רוצה רק אותך. כי אני מקרה אבוד, בגימטרי המשיח. מצורה דבי רבי. אז באמת, כל אחד צריך, זה עצם הנשמה של כל אחד. אז רק להבין את ההיגיון פה, שהדרישה, מה שמניע, אין מוסרים רזי תורה, להגיע באמת לתמצית הרזי תורה, מה שמניע את זה, זה תמצית מרה שחורה. שככל שהחוסר שבבסיס החיפוש הוא חוסר יותר קיומי, ככה החיפוש יותר נקי. זה מה שהוא כותב פה. אז כשם שתכלית הידיעה שלא נדע, שמגיעים לאיזו הכרה קיומית של חוסר ידע, ככה ראשית החיפוש זה הכרה קיומית של החוסר. זה חייב להיות מונע מאותה תמצית, מאותה נקודת עצם של היעדר בעצם. ואם לא, אז החיפוש ייתקע בדרך, אני לא יגיע לרזי תורה. כי בסוף היצר בעצם זה השטן, אז יכול להיות שטן בסרטוק של משי, בסוף ישלוף לי פה איזה אורות עליונים, משהו, ואני... יש הרבה צדיקים שהבטיחו שבעולם הבא הם לא ייכנסו, עד שיביאו את המשיח. בסוף כתוב שהראו להם גן עדן התחתון, גן עדן העליון, הם רצו. פעם זה קדושה, זה לא קליפה, זה צדיקי האמת. אז גם אנחנו, זה עוד דוגמה לדור שלנו, שהיום כל אחד, כמו אדמור הזקן, יכול להגיד שאני לא רוצה, זה לא מעניין אותי הגן עדן, לא מעניין אותי העולם הבא. כלכלתנו היא תקנתנו, אדמור זקן, הוא ידע מה מדבר, ואף אותי כאן זה לא עניין אותו. אנחנו, מה אכפת לי, מה אני יודע מה זה גן עדן, זה גן עדן כבר יש, באמת זה לא מעניין אותי. אז המקרה האבוד שלנו זה באמת דור של משיח, אז כל אחד הוא קצת מצד משיח היום. מצד משהו, גם מקרה אבוד. ממש מקרה אבוד. גם אדמור זקן, השפל בעצם שלו, אז הוא גם מרגיש מקרה אבוד. אנחנו חולקים איתו בעצם זאת ההרגשה. אנחנו באמת מקרה אבוד. אבל את צריך לדעת שהדבר הזה הוא ניצוץ משיחי, ההכרה הזאת. שהוא מניע, לכן זה דור שמחפשים. שהוא מניע חיפוש, הוא מניע חיפוש כנה. אבל בשביל שהחיפוש יהיה כנה, צריך שהחוסר יהיה כנה. אם החוסר הוא קיומי, אז הוא מניע חיפוש אמיתי. אז זה כתוב שהם עושים רזי תורה אלה משליבו דואג בקרבו. למה? כי בלעדיו חייו אינם חיים כלל. כי אין שום פתרון אחר, שום דבר אחר לא יכול לסד את הקיום שלו. אין פתרון, אין משהו שאם רק יהיה לי את זה, זה יהיה מספיק טוב. זה יכול להיות לצדיקים. יכול להיות אנשים שהם רק חצי שבורים, אז אם תיתן להם מספיק אור אינסוף, תן להם מספיק קדושה, תן להם אוטו גדול, תן להם בית גדול, יהיה להם טוב בחיים. אבל אני כולי שבר. אני לא שבור, אני שבר בעצם. אין שום דבר בעולם שיעזור לי. רק עצמות השם, ובלעדיו חיי אינם חיים. אז רק אם זה מה שמניע אותי, אני באמת יגיע למקום הזה. אז עליו, על אותו אחד שהדבר הזה חשוף אצלו, עליו נאמר אשכון ועד דקה, כמו שציטטנו מאדמור הזקן בפסוק הזה, שזה לא נדקה, זה הדקה בעצם. ושפל רוח, להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נדקאים. ולא, לאותו אדם שהדבר הזה חשוף אצלו, אז הוא מוסרים לו סתרי תורה. להאיר את נפשו בשמחה רבה, ושיהיה נר להאיר לנפשות רבות, אז... פעם אותו צדיק, בדיוק כמו שאותו אדם, כל אחד שהוא כזה, הם מוסרים לו לאור, וגם הוא נהיה אור להעיר. כמו רבי אמיתי, כמו שהרבי רצה שכל אחד היום יהיה רבי אמיתי. שכל אחד יהיה משיח. למה? כי כולנו מקרה אבוד. בגלל שהיום ברוך השם יש דור שכולם על הפנים. אז כולם יכולים להיות מלך משיח.
ואותו אחד שהוא, כמו אדמור הזקן, שהוא לא רוצה את הגן עדן שלך, הוא לא יעזור לי, לא יעזור לי הגן עדן שלך, לא יעזור לי עבר ממה שלך. הוא לא מספיק צדיק בשביל זה. רק אתה יכול לעזור. אז מישהו חושב ככה, אז הוא יכול לעזור לכל אחד. זה גם צריך, דווקא הוא נהיה אור להעיר לנפשות רבות. איך הוא מעיר לנפשות רבות? מה זה רבי בשבילי? אותו אחד שכשאני רואה אותו, אחד שאין לו תקווה והוא מצליח לחיות עם זה, אז אני גם מבין שגם אני יש לי תקווה. יש לי תקווה לחיות עם זה שאין לי תקווה. שאני בקרב. הנה כמו שהרבי הזה חיים. זה נקרא שהוא מאיר אור לכולם. פעם יש אחד שיחסית, לפי מה שאנחנו מסבירים היום, אז לפי ערך זה, בערכים שלנו זה נקרא מפורסמים של שקר. שהוא משדר לי שאצלו הכל בסדר. אני עובד את השם, יש לי הרבה אור. בוא בדרך שלי. אני אלמד אותך שיחת העופות, שיחת הדקלים, אני אתן לך את האור שלי. מי שיכול להאמין להצעה כזאת, זה רק אחד שהוא חושב שהוא לא מקרה עבוד. אולי הוא צודק, לא יודע, אבל הוא לא משלנו. מישהו מענה שלנו, אז דבר ראשון, הוא יודע שחבל על הזמן. יכול להיות שאתה, אותו צדיק שמציע לי את זה, אולי בשבילך זה טוב. אולי גם בשביל החסידים שלך זה טוב, כי אתם חבר'ה צדיקים. אבל בשבילי זה לא ילך. כי אני מקרה אבוד. ואני צריך צדיק כזה שהוא גם מקרה אבוד. יש סיפור מפורסם על הבעל שם טוב, ברור כמה זה הגרסה וכו', אבל שלפני הסתלקות, הרבה שאלו אותו מי היה רבי הבא, זה אחד הגרסאות שהוא אמר שתלכו לכל הצדיקים ותשאלו אותם מה עושים מידת הגאווה. אותו צדיק שיגיד לכם שהוא, כל מי שייתן לכם עצה, זה לא בשבילכם. אותו צדיק שיגיד שהוא לא יודע מה לעשות, אין לו תקווה, אין לו בעצמו עצה לזה, אז הוא מצוין. זה, מה שהאדם הזה נהיה אור להעיר, זה לא בגלל שהוא פתר את הבעיה, הפוך, בגלל שמאיר בו עצמות השם, זה עצמות בגוף ככה רבי התבטא. מה הכוונה? שמאיר בו, שהעצמות השם נושא אותו. אני צריך להיות באדם כזה שכשרואים אותי עומד על הרגליים, אז כל מי שמסתכל עליי רואה שאם אחד כזה עומד על שתי רגליים, זה רק השם יכול. הוא כזה דפוק, שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות אותו. זה נקרא שהוא אור להעיר, נר להעיר. כולנו צריכים להיות נרות להעיר כאלה. צריך להיות חיפוש ממקום של שפלות קיומית. ומאלה מה שמוצאים זה רזי תורה אמיתיים. ואז המציאות שלך נהיית אור להעיר. כי אתה מאיר לכל העולם שאין עבוד. אם אחד כמוני יכול להסתדר, אז כנראה שאין עבוד בכלל בעולם. ואז אתה נר להעיר, רבי אמיתי. ככה גם מתקשרים לרבי אמיתי, מחפשים צדיק כזה, שהוא משדר את זה לכולם, שאם אותי אפשר להחזיק גם אותך, גם אותך אפשר להחזיק. כי אני מקרה עבוד לגמרי. זה המשיח. אז מילא הוא נהיה להעיר לנפשות רבות בגילוי חסרונן ומילוי חסרונן. עד כי יבוא ינון במהרה בימינו אמן. אז עכשיו, בעוד ב', העמקנו בעצם באותה שפלות שהזכרנו בתשובת התאה. וגם קצת בין השורות הסברנו שמה שציינתי, שזה כאילו חוסר חן, התשובת התאה המלאכותית, הלב נשבר ונדקה, מה שאני משפיל את עצמי. אז באמת, החוסר חן זה רק אם זה מנותק, מהמקום הזה. אבל אם ביסוד של החיפוש, ביסוד של הקיום, אז האדם באמת, מה שמניע אותו זה דאגה קיומית, הכרה שאני חתיכת חוסר. וזה מה שמניע גם את היעמיק וגם את הישוב שלו, גם את התשובה דתה וגם את התשובה אלה. אז זה כתוב באמת שאין מוסר רזי תורה למי שליבודוי בקיבו, אבל מי שבאמת, הכל זז מהמקום הזה, וכמו שאמרנו, זה המאפיין הכי בסיסי של יהודי. כל יהודי, זה התמצית של כל הבריאה כולה, אפילו פיזיקלית, זה הקיום. אבל שזה יהיה חשוף, שעצם הקיום יהיה חשוף בנפש של האדם, זה הגדרה של נפש. נפש אלוקית. אז זה הגדרה של יהודי, כל אחד זה קיים. אבל ככל שזה חשוף יותר, עד שזה מה שמניע את הדרישת השם של האדם ממש, בפועל, אז ממילא זה גם מחבר אותו למקום אמיתי. ואם לא, אז באמת הוא עלול להתאפס לכל היכלות בדרך. אבל מי שזה ברור לו, שזה חבל על הזמן, אז הוא גם לא יתפס לשום דבר בדרך. טוב, אז זה עוד בית פה. זאת השם שבוע הבא, נמשיך מועדים.
ערב טוב לכולם.